שלום לכולם, בוקר טוב ושמח. היי, מה זה? מה קרה לכם? רק רצינו לצייר לך ציור. ולעשות לך הפתעה. את בטח ממש כועסת עלינו. כועסת? אני בכלל לא כועסת. יודעים למה? לא, כי אני בטוחה שהכוונה שלכם הייתה ממש מקסימה. נכון. נכון? נכון. מצוין. נכון. אבל זה לא אומר שלא צריך לנקות אתכם. מה? יש לי רעיון. מה? בואו נעשה מבצע ניקיון. מה? מה זה? חכו כאן, אני כבר חוזרת. מה זה? חזרתי. מה זה? הבאתי מים וסבון. מבצע ניקיון מתחיל עכשיו! נכון שזה כיף? זה נהדר! נבי, עכשיו תורך, מתוקי? תבי? מתוק שלי? איפה אתה? מתוק שלי, זהו! עכשיו אתם נקיים ומצוחצחים בדיוק כמו שאני אוהבת. וסבון ומים והלכלוך מהר מהר בורח וטוב לי טוב עכשיו וגם שמח כי אני נקי וכשאני נקי אני מותק אני רוחץ רגליים וסבון ומים והלכלוך מהר מהר בורח טוב לי טוב עכשיו וגם שמח כי אני נקי וכשאני נקי אני מותק אני מצחצח שיניים ומשחה ומים והלכלוך מהר מהר בורח וטוב לי טוב עכשיו וגם שמח כי אני נקי וכשאני נקי אני מותק חופפת את הראש וגם שוטפת והלכלוך מהר מהר בורח וטוב לי טוב עכשיו וגם שמח כי אני נקי וכשאני נקי אני מותק